שלום וברכה. לפני שנים היה זוג שלא זכו לילדים. הם ניגשו לרב חיים קניבסקי ואמרו לו, כבוד הרב, רוצים ילדים וזה פשוט מאוד לא הולך. אמר להם הרב, תבדקו אם לא פגעתם במישהו. הם ישבו על כל האנשים שהם מכירים, ולפתע עלה להם רעיון. יש להם איזה דודה ערירית באנגליה, יכול להיות שלא כיבדנו אותה כמו שצריך. הרימו לטלפון, היא נתקה להם את הטלפון בפנים. חוצפנים, הייתה לכם חתונה? לא שלחתם לי הזמנה עם מברק רשמי? שלחתם לי בוואטסאפ? הם הבינו שפה הבעיה. הם נסעו לאנגליה, מנסים לרצות אותה. היא אמרה להם, אם אתם רוצים לרצות אותי, תישארו איתי לליל הסדר שאני לא יהיה לבד. הם נשארו איתה בעל כורחם. ולאחר מכן אמרה להם, אני מוכלת לכם בלב שלם. אותה שנה הם זכו לפרי בטן. חברים יקרים, לפעמים אנחנו מרגישים שמשהו עוצר אותנו, לא הולך. אין ילדים, לא מצליחים להתחתן, אין פרנסה. תחשבו, אם פגעתם במישהו, תנסו לרצות אותו, להשיג את הסליחה שלו, ואז תראו את הישועה. בהצלחה.